נומרולוגיה היא לימוד המספרים בחיינו. היא משמשת לפיתוח הבנה עמוקה יותר של עצמכם. היא מראה כיצד אתם מתמודדים עם מערכות יחסים. היא עוזרת לזהות כיצד אתם פוגשים אתגרים. נומרולוגיה מנתחת היבטים שונים של קיומכם, כמו תאריך הלידה או שמכם, כדי לחשוף משמעות ודפוסים עמוקים יותר. בליבתה, נומרולוגיה מבוססת על הרעיון שהכל ביקום רוטט בתדר מסוים. תדרים אלו ניתנים לביטוי באמצעות מספרים. כל מספר מחזיק ברטט ייחודי ומייצג תכונות ואנרגיות שונות המשפיעות על מסענו. נומרולוגיה קיימת אלפי שנים, עוד מימי תרבויות עתיקות כמו הבבלים והמצרים. פיתגורס, מתמטיקאי יווני, זוכה לרוב בקרדיט על פיתוח הנומרולוגיה המודרנית. הוא האמין שמספרים הם אבני הבניין של היקום. אחד ההיבטים החיוניים של נומרולוגיה הוא מספר הגורל או מספר נתיב החיים. מספר זה הוא כמו מפתח סודי שיכול לפתוח דלתות להבנה עמוקה יותר של עצמכם ושל מסלול חייכם. מספר זה, הנגזר מתאריך הלידה שלכם, מציע תובנות לגבי מטרת חייכם, החוזקות שלכם, החולשות שלכם והשיעורים שאתם כאן ללמוד. הוא יכול לשמש כמדריך אישי המראה לכם את הדרך הנכונה ללכת בה. כדי לחשב את מספר הגורל שלכם, אתם מחברים את כל הספרות של תאריך הלידה שלכם ומקטינים את הסכום לספרה אחת. זהו תהליך פשוט אך משמעותי, המאפשר לכם לגלות את המספר שמייצג את מהותכם הפנימית. לדוגמה, אם יום ההולדת שלכם הוא אברה ביולי 1980, החישוב יהיה 7 ועוד 4 ועוד 1 ועוד 9 ועוד 8 ועוד 0 שווה 29. זהו השלב הראשון בחישוב, שבו אנו מקבלים מספר דו-ספרתי. לאחר מכן מקטינים עוד יותר את המספר הדו-ספרתי, 2 ועוד 9 שווה 11. זהו השלב השני, שבו אנו מתקרבים יותר למספר הסופי, ולבסוף 1 ועוד 1 שווה 2. זהו השלב האחרון, שבו אנו מקבלים את מספר הגורל הסופי. מספר זה הוא כמו תמצית של כל האנרגיות והתכונות שלכם. אז בדוגמה זו, מספר הגורל הוא 2. מספר זה נושא עמו תכונות של הרמוניה, שיתוף פעולה ואיזון. כל מספר מ-1 עד 9 נושא תכונות ואנרגיות ספציפיות המשפיעות על דרכו של אדם. לדוגמה, מספר 1 מסמל מנהיגות ועצמאות, בעוד שמספר 9 מסמל חמלה ואידיאליזם. הבנת מספר הגורל שלכם יכולה לספק בהירות והכוונה בזמן שאתם מנווטים במסע החיים. זהו כלי רב עוצמה שיכול לעזור לכם לקבל החלטות מושכלות ולמצוא את הדרך הנכונה עבורכם. כשאתם מבינים את מספר הגורל שלכם, אתם יכולים להתחבר לעומק רב יותר עם עצמכם ולגלות את הפוטנציאל האמיתי שלכם. בנומרולוגיה השם שלכם הוא יותר מסתם זיהוי. הוא מפתח להבנת האישיות שלכם, הכישרונות שלכם והפוטנציאל שלכם. זהו תכנית של האישיות שלכם, המורכבת ממספרים שמסתתרים מאחורי האותיות. כל אות בשמכם רוטטת בתדר מסוים, המשפיע על האנרגיה שלכם ועל הדרך בה אתם מתקשרים עם העולם. על ידי המרת אותיות אלו למספרים, אנו יכולים לחשוף משמעויות ודפוסים נסתרים, המגלים את מהותכם הפנימית. זה ידוע כקוד השם או מספר הגורל, והוא מספק תובנות עמוקות על חייכם. כדי לקבוע את קוד השם שלכם, אנו משתמשים בטבלה שבה לכל אות מוקצה ערך מספרי, המאפשר לנו לפענח את המסר החיים. לדוגמה, אפ, ית וספר משויכות למספר 1, ומסמל התחלה חדשה ואינדיבידואלית. בת, כף וטט, למספר 2, המסמל שיתוף פעולה ואיזון, וכן הלאה. על ידי חיבור הערכים של האותיות בשם הלידה המלא שלכם והקטנת הסכום לספרה אחת, אנו יכולים לחשוף את המספר המשמעותי ביותר עבורכם. אתם מגיעים לקוד השם שלכם, המספר שמייצג את מהותכם הפנימית. מספר זה שופך אור על הכישרונות המולדים שלכם, סגנון התקשורת שלכם, האתגרים הפוטנציאליים שלכם והגישה הכללית שלכם לחיים, ומסייע לכם להבין את עצמכם טוב יותר. לכל מספר מ-1 עד 9 יש רטט ייחודי, והוא מייצג תכונות ואנרגיות שונות. הבנת משמעויות אלה יכולה לספק תובנות חשובות לגבי עצמכם במסע חייכם.
מספר 1 מסמל עצמאות, מנהיגות וייחודיות. אנשים עם מספר גורל זה הם לעתים קרובות מונעים, שאפתניים ובעלי תחושה חזקה של עצמי. מספר 2 מייצג הרמוניה, שיתוף פעולה ודיפלומטיה. אנשים אלה הם בדרך כלל מטווחים, קשובים ואמפתיים, ומצטיינים במסגרות שיתופיות. מספר 3 משוייך ליצירתיות, ביטוי עצמי ותקשורת. הם לעתים קרובות אמנותיים, אופטימיים ומביאים שמחה לסובבים אותם. מספר 4 מגלם פרקטיות, עבודה קשה ויסודות חזקים. אנשים עם מספר גורל זה הם לעתים קרובות אמינים, מאורגנים ומשגשגים בסביבות מובנות. מספר 5 מייצג חופש, הרפתקאות והאהבה לשינוי. אנשים עם מספר גורל זה הם לעתים קרובות סקרנים, ניתנים להיטמע ותמיד מחפשים חוויות חדשות. הם נמשכים לדרכים לא שגרתיות, אוהבים לגלות מקומות חדשים ולהכיר אנשים שונים. חייהם מלאים בתנועה, והם תמיד מחפשים את הדבר הבא שירגש אותם. חייהם מלאים בתנועה, והם תמיד מחפשים את הדבר הבא שירגש אותם. מספר 6 מסמל הרמוניה, איזון וטיפוח. אנשים אלה הם בדרך כלל רחמנים, אחראים ויוצרים סביבה אוהבת ותומכת לעצמם ולאחרים. הם מחפשים יציבות בחייהם ומעריכים את הקשרים האישיים שלהם. הם נוטים להיות מטפלים טבעיים, דואגים לרווחת הסובבים אותם ומחפשים ליצור הרמוניה בכל תחום בחייהם. הם מחפשים יציבות בחייהם ומעריכים את הקשרים האישיים שלהם. הם נוטים להיות מטפלים טבעיים, דואגים לרווחת הסובבים אותם ומחפשים ליצור הרמוניה בכל תחום בחייהם. מספר 7 משוייך להתבוננות פנימית, ניתוח וצמא לידע. הם לעתים קרובות אינטואיטיביים, בעלי כושר התבוננות ומחפשים הבנה עמוקה יותר של עצמם והעולם הסובב אותם. הם נמשכים לחקר הנסתר, אוהבים ללמוד ולהעמיק בנושאים רוחניים ופילוסופיים. הם מחפשים את האמת הפנימית שלהם ומנסים להבין את המשמעות העמוקה של החיים. הם לעתים קרובות אינטואיטיביים, בעלי כושר התבוננות ומחפשים הבנה עמוקה יותר של עצמם והעולם הסובב אותם. הם נמשכים לחקר הנסתר, אוהבים ללמוד ולהעמיק בנושאים רוחניים ופילוסופיים. הם מחפשים את האמת הפנימית שלהם ומנסים להבין את המשמעות העמוקה של החיים. מספר 8 מגלם שפע, כוח והצלחה חומרית. אנשים עם מספר גורל זה הם לעתים קרובות שאפתניים, מנהיגים טבעיים ובעלי חוכמה עסקית חזקה. הם מחפשים הצלחה חומרית ושואפים להגיע לפסגות הגבוהות ביותר בתחומם. הם יודעים איך לנהל ולהוביל, ויש להם יכולת טבעית להשיג את מטרותיהם. אנשים עם מספר גורל זה הם לעתים קרובות שאפתניים, מנהיגים טבעיים ובעלי חוכמה עסקית חזקה. הם יודעים איך לנהל ולהוביל, ויש להם יכולת טבעית להשיג את מטרותיהם. מספר 9 מייצג חמלה, חוסר אנוכיות, רצון לחולל שינוי בעולם. אנשים אלה הם לעתים קרובות הומניטריים, מבינים ושואפים להשאיר חותם חיובי על החברה. הם מחפשים דרכים לעזור לאחרים ולשפר את העולם סביבם. הם נמשכים לפעילויות הומניטריות ומחפשים ליצור שינוי משמעותי בחייהם ובחיי הסובבים אותם. אנשים אלה הם לעתים קרובות הומניטריים, מבינים ושואפים להשאיר חותם חיובי על החברה. הם מחפשים דרכים לעזור לאחרים ולשפר את העולם סביבם. הם נמשכים לפעילויות הומניטריות ומחפשים ליצור שינוי משמעותי בחייהם ובחיי הסובבים אותם. נומרולוגיה אינה רק מושג מופשט. יש לה יישומים מעשיים בחיי היומיום שלנו. היא יכולה להיות כלי רב ערך להשגת הבנה עמוקה יותר של עצמנו, מערכות היחסים שלנו ולקבלת החלטות מושכלות. לדוגמה, הבנת מספר הגורל שלכם יכולה להדריך אתכם לעבר קריירה מספקת שמתאימה לחוזקות והערכים שלכם. זה יכול גם לשפוך אור על התאימות שלכם עם בני זוג רומנטיים, ולעזור לכם לבנות מערכות יחסים חזקות והרמוניות יותר. נומרולוגיה יכולה גם לסייע בקבלת החלטות חיים חשובות. על ידי הבנת ההשפעות האנרגטיות המקיפות תאריכים ותקופות זמן ספציפיות, תוכלו לקבל החלטות שמתיישבות עם המטרות והשאיפות שלכם.